who's back. לא אבי. פאק. גנבת לי ביס את המחירה, ראית שראיתי, בכיתי אז אמרת לי סליחה, אבל אני לא עניתי. איכשהו השגת את המספר, אחי אני חושדת באינבל. אמרת לי אני אוהב אותך, איפה אפשר לפגוש אותך? חפש אותי בקניון, צר המן בועד שלם בלי לישון, לסל נוסעת עד לקריית אונו, הלילה מורידים נימוס ביונו. הורדת נעליים? פאק, אני רוצה עם האופנוע. לוקח את האופנוע בשבת, זה יעלה לנו ביוקר, עדיין אין לי רייטינג לערוץ, כי עוד מוקדם בבוקר. הזמנתי בג'ירף את הפתאי, צריכה שוב לגייס את האשראי. בדרך אל הערב השקה, נתתי לגיא פינס נשיקה. חפש אותי בקניון, צר המן בועד שנם בלי לישון, לסי נוסעת עד לקריית אונו, הלילה מורידים נימוס ביונו. נריב הלייקים ושוב נתפייס. אמרת שסימבה לא ישיר, מפה לשם גדל לנו חזיר. אם אתה רוצה אותה תדע שקודם כל תתארגן על פרגיות שהיא אוהבת לאכול, או לפחות חלון גדול בקיר של הסלון, כי אם מאיה לחוצה אז בוא נמנע את האסון. אז תבוא כמו גבר בלי לגנוב למחירה, תזכיר לשן גילה ריקודים ואהבה. חפש אותי בקניון, אל תוותר, תמונה מתה על בשר מבטיחה לאשר.